שלום, שמי דוקטור טלי אלוני, וטרינרית מומחית לבריאות הציבור הווטרינרי, מנהלת ובעלים של מרפאה וטרינרית ברמת אביב. היום בסרטון אסביר כיצד ניתן להתמודד עם בעיות עור. כיצד ניתן למנוע בעיות עור ואלרגיה של העור בדרך פשוטה וקלה. בפעילות היומיומית שלי במרפאה אני נתקלת בשאלות נפוצות מהבעלים, כיצד ניתן למנוע את הגירודים, הקסקסת, הדמומיות, קרחות או סימנים על גבי העור אצל חיית המחמד. לפני שאענה על השאלה של מניעה, אני רוצה להסביר מהם הגורמים לגירודים ולקסקסת שגורמים לאלרגיה של העור. מהם הגורמים המובילים לבעיות עור? אלרגיה למזון, אלרגיה לסביבה, אבק, אבקנים, אלרגיה לטפילי עור, פרושים או קרציות שעשויים להוביל לבעיות עור. חוסר איזון הורמונלי, ישנן מחלות הורמונליות אשר מובילות לבעיות עור. או זיהום בקטריאלי בעור. עור בריא צריך להיראות חלק, ללא קסקסת, ללא הדממיות או קרחות, המעידים על גירוי כלשהו. עור בריא לא אמור להיות יבש או שמנוני מדי. כיצד נגלה האם יש בעיות עור לבעל החיים שלנו ונצטרך לגשת לווטרינר? אם נראה אזורים נקודות, הדמומיות, פצעונים, גלדים, או קליפה יבשה, או עור מעובה, עיבוד שיער, אזורים מקוסקסים, ריח רע מהעור, או גירודים ושפשופים או ליקוקים ללא הפסקה. בזמן שהווטרינר יבחן בעיית עור כתוצאה מאלרגיה, שיכולה להופיע כתוצאה מרגישות למזון שתגרום לבעיית עיכול או לבעיות עור, אני אמליץ על תזונה מאוזנת שתורמת רבות לחיים בריאים. אלרגיה למזון תתבטא כתגובה של מערכת החיסון למרכיב מסוים במזון. על פי רוב חלבון, אלרגיה זו יכולה להימשך לצמיתות, ורצוי להימנע לחשיפה של מרכיב זה אצל בעל החיים. חלבון יכול להיות בשר, בקר, מוצרי חלב וחיטה. בחתולים, בשר, בקר, מוצרי חלב ודגים. זה הזמן שהווטרינר ימליץ לכם על מזון רפואי המתאים לחיית המחמד על מנת להחלים מרגישות למזון. נושא נוסף הוא טפילי עור. טיפול חודשי מונע באמצעות תכשירים נגד טפילי עור, קרציות ופרשים ימנע בעתיד אלרגיה בעור. נוכל להשתמש בעזרת אמפולות, שמפו, חפיפה בשמפו שימנעו הדבקה של פרושים, כדורי מניעה לתולעים, קולרים למיניהם וכדורים לפרושים. הדבר הנוסף הוא תוספי מזון. שימוש בתזונה עשירה בחומצות שומן, אומגה 3 ואומגה 6, שמקורם בדגים, מזינה את העור ומגינה עליו, מונעת יובש ועוזרת לריפוי דלקות. הנושא האחרון הוא רגישות לגורמים סביבתיים בסביבת המחיה של בעלי החיים. פריחת דשא, קרדית הבית, אבקנים, פרחים, נוצות, שטיחים, חומרי ניקוי ועוד. הטיפול הוא הימנעות מאותם גורמים וחשיפה מינימלית אליהם. שימוש בשמפו היפואלרגני או לחילופין בדיקות דם לזיהוי רגישות לאלרגן. טיפול תרופתי, כמובן בייעוץ וטרינרי בלבד. מתן תרופות על ידי הווטרינר הם יקלו באלרגיה של העור ובסימפטומים של הגרד. על מנת לאתר את מקום האלרגיה יינתן טיפול אנטיביוטי, סטרואידי ועוד. אם יש לכם שאלות, נשמח שתיכנסו לאתר שלנו www.animalclinic.co.il או לדף הפייסבוק שלנו, המרפאה הווטרינרית רמת אביב. לייעוץ וביקור במרפאה לאבחון, צרו קשר למספר הטלפון 077-4177-470. אם אהבתם את הטיפים שלי, אשמח שתפיצו לחברים שלכם וברשתות החברתיות. זכרו, אם יש לכם חיית מחמד, דאגו לתת לה את כל מה שהיא צריכה, ובעיקר אהבה.